אוקיי, במקום לדחות את הסרטון הזה, אני אעשה לכם אותו עכשיו ומיד. רגע, אני רוצה לראות לכם מה הגיע לאתר, והוא נחרש מאוד מאוד בקיץ. קודם כל, יש לי כאן את הבריטון, או שהוא נמוך, או שהוא גבוה, סבבה? אפשר לעשות אותו איך שאתם רוצים, או שהוא מתאים לקוקס. ויש לנו את הרדי טורבן הזה, שאפשר לשים אותו בשלוש וריאציות. הנה. או כטורבן, אוקיי? ואז אנחנו מושכות את זה. עכשיו, הוא דגם שמאוד מאוד קליל ונוח לקיץ. אתן רואות? ככה. או שאנחנו בעצם שמות את זה כקוקס, בצורה כזו. אוקיי? ואז פה את הגומיה, ככה. על זה. או שאנחנו שמות את זה לצד. ופה... אין לידי בהישג יד, אבל כאן כל צעיף שנשאר. רגע, הנה. עכשיו, אתן רואות, יש לכם כאן את ההשחלה, אני מושכת אותו ככה. יופי. כל הפסים האלה זה סבבה, זה יפה בדרך כלל. מי שלא רוצה אפשר לקפל את זה פנימה. עכשיו, את האמת, כל מטפחת שבא לכם, כל נמחתה מצידי, לא אכפת לי, אתן לוקחות, מקפלות את זה, ומכניסות להשחלה, ו... זה מה שיוצא לכם, תראו איזה חמוד. אפילו נוצות, אפילו מטפחות משי שיש לכם וקיימות במלאי, זה הרעיון. בקיצור, הרדי הזה מאוד מאוד שימושי, בגלל שעכשיו הוא נכנע, הוא היה באתר, אבל רציתי לחדד לכם את האופציה שלו. ואם כבר עשיתי דקה חדשה, אני מעלה לכם את הבריטון, ואז שמה לכם את הרדי גבוה. ככה, ותראו איך זה יושב יפה, שהוא גבוה ומאלף ואצילי.